בוקר טוב, אדון יהודה מסיקה. מה שלומך בבוקר זה? כל צוות סייעת 730 שולחן. טוב, אז אנחנו מתחילים את הבוקר הראשון. קיבלנו ג'יפ עם תיקונים ברמה גבוהה מאוד, סלוטייפ ואביזר נהדר פה. יש כמובן גם ג'יפים שהמזל לא שפר להם, דוגמת הג'יפ הזה שלא היה תיקון בסלוטייפ, אז החליטו להשאיר אותה ככה. או כמובן ג'יפ אחד ללא אוויר בצמיג, כי זה גם בסדר, זה נוסע זה נוסע. או כמו שפעם אמר מישהו, משורר גדול, הר זה הר. אנחנו התחלנו את הנסיעה, אריה, ביום הראשון שלנו, דרכנו לצפון. כפי שאתם רואים, האוטו במצב רמה גבוהה במיוחד, יש מנורות דלוקות של מיינטננס, יש לנו את רפי הנהג, אף שקע, הנה לא עובד. יש לי שם שני. חזרת, התנצרת? התנצרתי לגמרי. רגע. זה הנצרות הכי טובה שיכולה להיות. We'll be right back.
עושה אובת ארגרופ. שומר על הגוף השתיקה. Now I need Shilade wohiti kade hoyate nagetan kade tanka shilade hakisitade hoyate wiya wakana nehipi wiya nakasejina hoyate wakatan kade wiya wakana wiya wakana wiya wakana hoyate